היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג מרגש מאוד שאני חיכיתי לו בטירוף. אני יודעת שגם הרבה מכם חיכיתם לו גם, כי רשמתם לי, מיכל, מתי את עושה את זה כבר? אני חושבת שזה הוולוג הכי מבוקש שאי פעם היה לי בערוץ וולוגים. אולי כי לקח לי בערך שנה לעשות אותו, מאז שעברתי לגור בדירה הזאת עם ניקיטה. האמת, אני לא בן אדם שלוקח לו זמן לעשות דברים, אני גם לא עצלנית או משהו כזה, זה פשוט שחיכיתי שכל הדברים יגיעו כדי שאני אוכל להתחיל לעצב, וגם כי לא הייתי בטוחה שיש לי הכל. והאמת שאני לא בן אדם פרפקציוניסט, אבל דווקא הפעם ממש כאילו הייתי כזה, זה לא מספיק טוב, אני צריכה גם את זה, ואולי אני אחשוב עוד טיפה על איך לעצב את זה וזה עניינים. אז הפעם כן משכתי את זה יותר מדי זמן, אז זהו חברים, היום זה היום. אני מקווה שאני לא אכזב אתכם באיך שאני הולכת לעצב את זה, למרות שתכלס אני הולכת לעצב את זה כמו שאני אוהבת, זה הסטייל שלי, אז בסוף אני זאת שצריכה להיות בחדר הזה, אז חשוב שאני אוהב את זה, ואני מקווה שאני באמת אוהב את מה שאני אעשה. אגב, מעניין אותי לשמוע, תכתבו לי איזה חדר בבית הכי חיכיתם לו שאני אעשה לו עיצוב, כאילו מכל הוולוגים של העיצוב בית. אם אתם לא יודעים, יש פלייליסט שלם, אני אשים לכם את הקישור בתיבת מידע למטה עם כל הוולוגים של העיצוב בית. אז יש לנו את המטבח שנראה לי שסיימנו, יש לנו את הסלון שגם סיימנו, יש לנו את החדר מקלחת שלא ממש עשינו משהו, יש את החדר שינה שלדעתי זה החדר שהכי התרגשתי לעצב. לא, בעצם חדר העבודה, אני הרבה יותר מתרגשת לעצב את זה. אז זהו, הגיע הרגע, אני סוף סוף הולכת לעצב את חדר העבודה. ייי, תודה רבה. כן כן, סוף סוף, מיכל, אחרי מיליון שנה. טוב שלא, אני כבר בת 50. אז כמו שאתם יודעים, החדר העבודה של ניקיטה כבר מוכן מזמן, הוא עיצב את זה ממש מהר, ואני תמידים, לא. אולי זה נראה לכם מעוצב, אבל למעשה סתם זרקתי את כל הדברים. כמו שאתם רואים, זה נראה לא משהו. אנחנו נהפוך את זה מאסון לססון. טוב, אז השלב הראשון והכי חשוב לפני שאנחנו הולכים להתחיל את כל העיצוב הזה, זה מזגן, כי אני הולכת להזיע בטירוף. השלב השני, חלק הפחות כיפי, אבל חייב לעשות אותו, אני הולכת לקחת את כל החלק הזה ולהעיף אותו הצידה, כדי שאני אוכל לעבוד על משטח ריק ונקי, ואתם יודעים, ככה הראש שלי יהיה יותר מסודר, ואני אוכל ככה לעצב כל חלק בצורה יותר נוחה, בלי שאני אצטרך בטעות להפיל דברים וזה עניינים. אני לא רוצה שיהיה לי משעמם תוך כדי שאני מעיפה הכל, אז כמובן שאני צפויה, אני הולכת לשמוע את One Direction. בוא נתחיל. טוב, אז שמתי את כל הדברים בצד הזה, וכמו שאתם רואים, הצד הזה ריק, ועכשיו אני יכולה להתחיל לעבוד עליו. אוקיי, שמתי לב שעכשיו יש לי הד בצד הזה. אתם שומעים את זה? את ההד? איי! איי! סתם. אוקיי. אני לא יודעת איך אני אעבור לצד השני, כי אני רוצה קודם לשטוף את הרצפה, כי היא טיפה מלוכלכת. מה אני עושה? אולי זה לא היה רעיון כזה טוב. יו, רק שאני לא אפיל דברים ואשבור. אוקיי, הצלחתי. אוקיי, זמן לנקות. ממליצה לכם גם לעבוד על משטח נקי, כאילו תרתי משמע, לפני שאתם מתחילים לעצב משהו. אז רצוי קודם לשטוף את הרצפה. סיימתי. טוב, זה התייבש ממש מהר. עכשיו נעבור לשלב הראשון, שזה השטיח. וופלך. אומייגאד. אני רוצה שהשולחן עבודה שלי יהיה על השטיח. אז עכשיו אני צריכה להחליט איפה אני שמה את השולחן. אז על הקיר הזה עדיף שלא יהיה את השולחן, בגלל שיש כאן את החלון שהוא די תקוע. אפשר לשים את השולחן על הקיר הזה, החלון הזה במלא מת, או לשים את זה כאן, בקיר הזה, שכמו שאתם רואים הוא מאוד ריק.
הקטע שהתאורה באה מהאזור הזה, כאילו בגלל החלון. טוב, אז בוא, אני חושבת עכשיו על דברים שקשורים ליוטיוב. לא נראה לי זה מעניין. אני פשוט מתלבטת עד כמה זה יהיה לי טוב לצילום. כי סביר להניח שרוב הזמן אני אצלם בחדר עבודה. אז אני צריכה שהשולחן יהיה במקום אסטרטגי. אני צריכה גם לזכור שאני צריכה לשמור מקום לארונית ולאלקס. גם הרבה מכם אמרתם לי שלא כדאי שאני אהיה עם הגב לניקיטה, כי ניקיטה בצד הזה, ואם אני כאילו יהיה בצד הזה, אז אני אצטרך להיות עם הגב אליו. ואולי זה דווקא יהיה נחמד שאני לא אהיה עם הגב אליו, אני אהיה כאילו על הקיר הזה. וואי, אני עושה לכם כאב ראש. ואז ככה אני אוכל להסתכל הצידה, והוא יהיה ממש שם. אני חושבת שבסוף אני אלך על האופציה שפחות רציתי, כי היא פשוט יותר עדיפה מסתבר. וזה הקיר הזה, זהו, החלטתי. יאללה. מתחילים, ממשיכים. כאילו, טוב שלא, מה עשיתי כל הזמן? אם אני לא אוהב את המיקום, אני תמיד יכולה להחליף. זה לא שעכשיו אני מתחתנת עם המקומות האלה. נראה לי שאני אשים את השטיח בצורה הזאת. מה אתם אומרים? זה סבבה ככה? עכשיו אני אקח את השולחן ואני אשים אותו על השטיח. שיהיה לי בהצלחה, זה הולך להיות מאתגר. איך אני הולכת לעשות את זה? אני לא יודעת. יופלה! כבד! מסוג הרגעים שאני צריכה שניקיטה יבוא לעזור לי. אומייגאד, הצלחתי. קדימה, תעלה על השטיח. יש, זה עלה על השטיח. אני לא מאמינה שאני מצליחה את זה לבד. זה כל שנייה עושה לי את הדבר המעצבן הזה. כן, את יכולה, אם רק תרצי מאוד. כן, את יכולה, תגשימי משלות. הנה, יש, הצלחתי. אומייגאד. שינוי בתוכניות, השולחן לא הולך להיות על הצד הזה, הוא הולך להיות על הצד הזה, שזה הצד שרציתי מההתחלה. פליז, שזה יסתדר לי יותר טוב בעיניים. אני מסתכלת על זה ככה, שאם נכנסים עכשיו לחדר עבודה, אז רואים את השולחן ככה. זה לא, לא יודעת, מעדיפה שירו את החדר עבודה כאילו ככה. בגלל זה אני רוצה להעביר אותו. כמה פעמים העברתי את השולחן הזה, במשך כל הבלוג הזה. אני רק מקווה שאני לא אתחרט שוב. הופה. יש בעיה קטנה, רציתי שהארונית הזאתי תהיה כאן, אבל אין לה מקום, כמו שאתם רואים. וואי, אני מרגישה שאני עושה כל כך הרבה שינויים בוולוג הזה. אני הולכת שוב פעם להזיז את השולחן, כי לא יודעת, משהו לא מסתדר לי. אני מקווה שאתם בכל זאת נהנים מהוולוג הזה, אני משתפת איתכם את ההתלבטויות שלי. בתכלס זה היופי, כי אני לא תמיד סגורה על עצמי, במיוחד כשזה קשור לעיצוב, אני הכי לא בטוחה בעצמי. כי אתם יודעים, אני ועיצוב זה לא בסטיז. אני לא חושבת שאני מבינה בעיצוב או בסטייל, אבל נזרום ממה שאני חושבת שנראה יפה. מוזמנים לכתוב לי בתגובות אם יש לכם שינויים, אני פתוחה לשמוע. הזזתי טיפה את השולחן, ככה שכאן יש לי מקום לשים את האלקס. עכשיו אני גם יכולה לשים את הארונית הזאת בחלק הזה, כי זה לא יפריע לי. יואו, יש לי הרגשה טובה! בלי לפתוח פה מיכל. איך אני שמחה. ארונית מתאימה, אפילו יש כאן מקום, וגם כאן. עכשיו אני אקח את האלקס. וואי, מעניין אותי לשמוע מה הצבע שהכי בולט בחדר שלכם. כמו שאתם רואים, אני הרוב בחרתי שחור ולבן. מוש. וזה מתאים בול, תראו בינתיים את ההתקדמות שלנו. אגב, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. ואני אשמח שתפרגנו בלייק, זה לגמרי עוזר כדי לקדם את הוולוג. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו סולם לבן, כי זה הדבר הבא שאני הולכת להשתמש בו. אני חושבת שאני אשים את הסולם על השטיח. אופה, כאן, בצד. ליד הסולם אני אשים את השולחן הקטן הזה. נראה לי אני אשים אותו כאן. אני רק מקווה שזה לא יפריע לחלון. מה אתם אומרים? או שכדאי שזה יהיה ככה. או שזה יהיה ככה. עכשיו שאני חושבת על זה, אפשר להוסיף לכאן פוף, זה ממש יכול להתאים, נכון? או כאילו משהו אחר, מה אתם אומרים, מה יכול להתאים לאזור הריק הזה? אני לא רוצה שזה יהיה יותר מדי עמוס, אתם מבינים? מצד שני מרגיש לי שקצת ריק באזור הזה, אבל יכול להיות שעדיף ככה. איך אומרים, כל המוסיף גורע. יאללה, הגיע הזמן לשים את הכיסא במקום.
קצת נתקעתי. עכשיו אני סוף סוף אוכל לשבת על השולחן הזה. על השולחן, מה אמרתי עכשיו? התכוונתי לשבת על הכיסא הזה, סוף סוף להיות בחדר עבודה הזה, כי כמו שאמרתי לכם, זה החדר שאני הכי פחות נמצאת בו מכל החדרים בבית. ניקיטה לעומת זאת נמצא בחדר הזה הכי הרבה, כי הוא כל הזמן צריך להיות על המחשב, ללמוד. נשאר לי רק לתלות את אומייגאד, רק שזה לא נשבר. יואו, לא קרה לזה כלום, אני בהלם. אז אני צריכה לתלות את התמונות על הקיר הזה, וגם אנחנו רוצים לתלות את התמונות האלו, כנראה בחלק הזה של הקיר. נשאר לי גם לקשט את הסולם, את השולחנות, גם לשים משהו כאן מעל, וכאן מעל לסדר וגם לעצב. יש כאן כל מיני דברים שאני רוצה לעצב איתם את כל זה. גם בקופסאות האלה יש כל מיני קישוטים, וכאן כמו שאתם רואים זה לא מוצב, זה סתם זרקתי דברים, זה זמנית ככה. אז תכלס כרגע זה עדיין נראה מבולגן. מה שכן, זה יותר מסודר מאיך שזה נראה לפני כן. בכל מקרה אני ממש מתרגשת, אני לא מאמינה שסיימנו, כאילו לא באמת. הולך להיות עוד חלק לבלוג הזה. אני אצלם לכם גם חלק 2 של עיצוב חדר העבודה. וואו, זה עושה לי סחרחורת. תצפו לזה, זה ממש יהיה בקרוב, מבטיחה שזה יהיה בקרוב ולא בעוד 100 שנה. הפעם באמת, זהו, די. ונראה לי שבחלק השני אני פשוט אסיים לעצב את החדר עבודה, אלא אם כן יהיו לי מלא שינויים, כי אני חייבת להגיד שכשאתם מייעצים לי בעיצוב זה ממש עוזר לי, אז אני הולכת לקרוא את התגובות שלכם, ויש מצב שאני אשנה כאן מיקומים של כל מיני דברים. אולי בחלק השני זה לא יראה ככה בכלל. מה אתם אומרים? בחלק הזה של הקיר כדאי לי לתלות את המדף הזה? או שדווקא כדאי לי לתלות תמונות? ומעל הסולם הזה כדאי לתלות איזה תמונה או להשאיר את זה ככה ריק? טוב, עכשיו אני הולכת לסדר את כל הבלגן הזה ולהעיף את כל הדברים האלו, כי זה מפריע לניקיטה ואני לא רוצה להפוך את זה למחסן. סיימתי. עכשיו שפיניתי הכל, אז כמו שאתם רואים זה נראה הרבה יותר גדול פתאום, או יותר מסודר, פתוח כל האזור הזה. מה שכן, מרגיש לי שהשטיח תקוע, כאילו אין שטיח בשום מקום ופתאום שטיח. אז מה אתם אומרים, כדאי שהשטיח יהיה ככה, או שיהיה ככה? טוב, ניקיטה אמור לחזור מהעבודה כל רגע, אז כשהוא יגיע אני כבר אשאל אותו מה דעתו על כל זה, ואני מקווה שהוא יאהב את זה, וגם אם לא, זה החלק שלי, אז מה אכפת לי? רגע, טוב, אתה יכול להיכנס. טן טרן. יפה, אבל עכשיו יש פה עד מטורף. נכון. כאילו ממש, אבל ממש. כן, צריך להוסיף דברים. מה דעתך על השטיח? השטיח נחמד סך הכל. נראה כאילו לא קשור טיפה. כן. אולי אם תסובבי אותו ככה, אולי... לרוחב? אולי. נראה סבבה. כן, ככה? רק שזה לא יפריע לך מהגלגלים. אני יכולה כבר להתחיל לעבוד כאן. את כל הדברים שהוצאתי מהחדר עבודה ושמתי אותם כאן, אני אצטרך לשים במחסן. איזה חרוז יצא לי עכשיו. פינת הדבר הטוב, הפעם של... פטל הולוקראפט. אחותי מתגייסת עוד שבוע ואני מכינה לה עוגה למסיבת גיוס. מגניב. גיוס קל. ואני בטוחה שהעוגה שתכיני לה תהיה טעימה, בא לי לטעום. בא לי עכשיו עוגה. ואם הגעתם עד לכאן, תגיד. תגיבו מי הזמר או הזמרת הכי אהובים עליכם. Thank you, next. רמז, הבנת מי זאת? לא. אריאנה גרנדה. אריאנה גרנדה, אני רק בטוח שאין לה את המרש המגניב הזה כמו שיש לך שרשום עליו, אל תשכחו לחייך. אם אתם רוצים לרכוש, הקישור בתיבת מידע למטה. שיהיה לכם יום נפלא. ביוש.